הסצנה הזו לקוחה מתוך פסטיבל תיאטרון פלייבק שהשמיע קולות ונושאים מושתקים בחברה הישראלית. בשונה מתיאטרון קונבנציונלי, הפלייבק אינו צפוי מראש ובנוי על אלתור ושיתוף פעולה בין הקהל לשחקנים. מן הקהל מגיע סיפור ועל השחקנים לשקף אותו באופן מופשט ואישי. הפסטיבל נערך בתחנה המרכזית מתוך כוונה חברתית פוליטית לנצל את הרעיון של מאחורי פלייבק, לעשות ממנו כזירה בתוך, יש שיגידו, החצר האחורית של המדינה. בפסטיבל הזה אנחנו רוצים להדהד את גם קולות של אוכלוסיות בחברה, של קולות שקטים, אבל גם נושאים מושתקים. קולות שקטים זה כל הקולות האלה שלא רוצים לדבר עליהם, ולא רוצים לראות אותם ולא רוצים לשמוע אותם, כי עדיף שהם יהיו שקופים. כי אם הם לא שקופים, אז צריך להתמודד איתם. אף אחד פשוט כבר לא מעניין אותנו. ואנחנו לא רוצים להכיר אף אחד. אם אני מקשיבה לסיפור שלך, אז אני יודעת כבר משהו עליך. אז אני לא יכולה להתעלם ממך. אני הייתה הרביעייה שם היחידה בכל המגמה. ואז נכנסתי לאוטובוס, אני זוכרת פעם, ופתאום אמא שלי מצלצלת. ואני ככה, עונה לה, אמא משהו אכבר. ואז כולם ככה מסתכלים עליי באוטובוס. הרגשתי. אנחנו מחויבים לשים דברים על השולחן. חשוב לנו שבנוסף לקהל החובב תיאטרון יגיעו גם אוכלוסיות שמייצגות את הקול השקט. המופעים שעלו בפסטיבל עסקו בסיפור בין דורי אתיופי צברי, אמונה, בעלי מוגבלויות, ערבים ויהודים, בקהילה הגאה. עכשיו אני הייתי בהופעה האחרונה שהיו שני בנים באוריינטציה לא סטרייטים. זאת הזדמנות בשבילי להבין אותה. הוא גם רצה חתונה. זה כל כך ברור. בשבילו היה קודם, עכשיו זה ברור בשבילי גם כן. שניים מהמופעים עסקו בזהות הפלסטינית אל מול היהודית, וקול חזק נשמע באמצעות מופע משלב קולן של נשים יהודיות וערביות יחד. לקרב את שני הצדדים הוליד את הרעיון הזה, שעל הבמה יהיו שתי שפות. רואים על הבמה איך נשים ביחד עובדות ויוצרות שינוי. תחת לקונפליקט בשני הצדדים יש דבר אחד, יש תחושה שאין לי מקום. צריכים מקום להגיד את זה ולהכיר אחד את השני ולהביע את הכאב ולשחרר אותו. ברגע שיש מקום לסיפור, משהו נרגע ואפשר לדבר. אנחנו כבני אדם יכולים להתחבר מעבר למה שקורה מבחוץ במדינה שלנו. כל נוסף נשמע מתוך מופע משותף של נשים יוצאות אתיופיה, יחד עם נערות ונערים ילידות הארץ. באמת המחשבה הייתה תיאטרון עדות, שזה בעצם עבודה עם ניצולי שואה יחד עם בני נוער, שהתוצר שלו הוא תיאטרון. והמטרה שלנו הייתה שהם יוכלו לספר את החוויות הקשות שלהם, ושכמובן שהדור הצעיר ישמע את זה. כי הסיפור הוא, נכון שהוא מאוד מאוד מסוים ושל אישי, אבל הוא חלק מעם ישראל. אני מסתובבת עם השאלה האם האומנות היא מתארת את המציאות או מעצבת מציאות. האם זה יוצר שינוי רק על הבמה או גם אצל הקהל, והקולות האלה השקטים מהדדים אליו ופוגשים את הקולות השקטים שבתוכו, ואני חושבת שזה כמו אבן שזורקים לים, שזה משפיע אחר כך לעוד מעגל ועוד מעגל ועוד מעגל ועוד מעגל.